יאללה, ישראל, לך על זה. תן לו את הסוכריה. אל תוותר לו. אל תוותר לו. לך אחד אחר, מה זה? אם הוא לא קופץ, אל תיתן. איפה מוריד לך כפה? אתה נראה לו קוף יותר גדול, מה אתה רוצה? הופה. הוא יזרוק עליך, תני. זה כבר הוא תוקף, לא רוצה להגיד. לא, לא, לא. אל תיתן לו לחנוך את העיניים. לא בא לי לריב איתו.